מוצרים משלימים. נניח שתה וסוכר הם מוצרים משלימים. בשוק הסוכר עלה שכר העבודה. מה יקרה בשוק התה? עלייה בשכר העבודה משפיעה על היצע העובדים, משפיעה על עקומת ההיצע של היצרן, לכן עקומת ההיצע תקטן, היא תוסט שמאלה. אז עלייה בשכר העבודה תסיט את עקומת ההיצע שמאלה, עקומה תזוז ל-S1, מחיר השוק של המוצר יעלה והכמות תקטן. אז בשוק הסוכר אנחנו יכולים להגיד שבסוכר השפעות יהיו עלייה של המחיר וירידה של הכמות. עכשיו, תה זה מוצר משלים לסוכר. כשמסתכלים על מוצרים משלימים, מסתכלים על הכמויות. מה קרה לכמויות? מה קרה לכמות הסוכר? היא קטנה. אם כמות הסוכר קטנה, אז גם כמות התה צריכה לקטון, כיוון שהם הולכים ביחד מבחינת הכמויות. זה כמו מכונית ודלק. אם יש פחות מכוניות, יש פחות דלקים. אז אנחנו מסתכלים על התוצאה מההיבט של הכמות. אז הכמות של הסוכר קטנה, גם הכמות של התה צריכה לקטון. איך יכולה לקטון הכמות של התה? על ידי זה שהביקוש יקטן. אז בגלל שהכמות של הסוכר קטנה, הביקוש לתה יקטן, ויש לנו פה הסטה של עקומת הביקוש למטה, מחיר התה ירד וכמות התה תקטן. עכשיו הכמויות מתאימות, כיוון שגם הכמות של הסוכר ירדה וגם הכמות של התה קטנה, פחתה. אז בתה מה שאנחנו יכולים להגיד שהמחיר ירד והכמות קטנה. אז מה קרה להוצאת הצרכנים על תה? הוצאת הצרכנים על תה קטנה כיוון שגם הכמות ירדה וגם המחיר ירד. מה קרה להוצאת הצרכנים על סוכר? אנחנו לא יכולים לדעת כי מצד אחד המחיר עלה, מצד שני הכמות קטנה, אנחנו זזים על עקומת הביקוש, אז התוצאה של הוצאת הצרכנים על סוכר תלויה בגמישות עקומת הביקוש.